שלום לכל המאזינים <תודה>, תודה שהצטרפתם לנו לעונה חדשה של להסכה תקשיבה <תודה> לא הוצאנו פרקים חדשים כבר הרבה זמן ואנחנו די מצטערים על זה, אנחנו מודים אבל ערוך השם אנחנו חוזרים עכשיו עם שאיפה גדולה להמשיך ולהתפתח קדימה אתם לא מזהים את הקול שלי, כי זאת פעם ראשונה שלי בצד הזה של המיקרופון. קוראים לי עודד, עודד לוין, אני גר בבת עין, למדתי בישיבה לפני כמה שנים, וזה מה שהופך אותי לתלמיד הישיבה שמחוץ לכתלים. למי ששכח, או למי ששמע את ההסכת בפעם הראשונה, אני אזכיר עכשיו שהקשיבה הוא הסכת מבית ישיבת עתניאל, שהמטרה שלו להביא את התורה של בית הוועד החוצה, ולהפוך אותה למשהו משמעותי ועמוק ורלוונטי לחיי היומיום. כמו בשיעורים אחרים של הרב ראם, כל פרק יפתח בשאלה שאתם המאזינים שלחתם לנו. אתם מוזמנים לשלוח לנו שאלות בכל נושא, בוואטסאפ, באימייל ובכל מקום בו אנחנו זמינים. את הדרכים איך לפנות אלינו תוכלו למצוא בתיאור הפרק. בהזדמנות זו אני רוצה להגיד תודה רבה לשני אנשי הצוות שעזבו אותנו. נועם אייזקס, שהנחה את שתי העונות הקודמות של הקשיבה, והמפיק הראשי שלנו אלעד שדות, שגם עזב את תפקידו, והביא אותו לידי שמוליק סמואל. תודה רבה לשניכ ועכשיו, בלי עוד הקדמות, אנחנו מתחילים. שלום, הרב ראם. שלום לך, עודד. איך אני שמח להיות כאן, ושמח לחזור ולהחזיר את ההסכת של השיחות איתך. בפרק הזה אנחנו נעסוק בחג השבועות, או חג מתן תורה, וננסה אולי קצת לדבר על הקשר בין החגים האלה. ונפתח כהרגלנו בשאלה של אחד המאזינים, יעקב ג'קסון. שלום הרב, כחלק מהחיים למדתי שכשמסיימים משהו כמו יום הולדת או מסכת, צריך להקדיש את הזמן של הסיום לחשבון נפש לקראת ההתחלה המחודשת. ואילו כשמקבלים משהו חדש, כל מה שאפשר לעשות זה לשמוח בו, אנחנו עדיין לא יודעים אותו. בשבועות אנחנו מקבלים דבר חדש, את התורה. הציפייה שלי היא שנרקוד ונשמח, ואילו בשמחת תורה אנחנו דווקא מסיימים אותה. וההיגיון אומר דווקא שם לעשות חשבון נפש, איך אני יכול להתחיל את הלימוד מחדש. שאלתי היא, למה בניגוד להיגיון בשבועות אנחנו לומדים תורה כל הלילה, ובשמחת תורה אנחנו רוקדים כל היום ולא הפוך. תודה רבה, רבה. שאלה מצוינת, יעקב, אני שמח לשמוע את השאלה שלך. ראשית, בשמחת תורה, אנחנו מסיימים את התורה, זה נכון, ואנחנו גם מתחילים את התורה. שני דברים אנחנו עושים. יהודי מסיים את התורה ומתחיל את התורה. לכן יש חתן תורה, ויש גם כן חתן בראשית. באמת, חתן תורה זה מאוד מתסכל להיות. בכלל, בכלל לא פשוט להיות חתן תורה. למה לא פשוט להיות חתן תורה? מי יכול להעיד שהוא מכיר את הכלה? ובקבעיגר, אחרי עשרות שנים שהוא היה רב מגדולי הדור, ופעם המנהג ה... לא תקין היה, שבאופן קבוע עושים את הרב לחתן תורה. ברוך השם, היום המנהג הזה לאט לאט עובר מן העולם, מכיוון שהתורה שייכת לכולם. אבל כשעשו את רבי עקיבא איגר חתן תורה עשרות שנים, אז הוא אומר, אתם עושים אותי חתן תורה, ואני עדיין לא מכיר את הכלה. ולכן, ברור שחתן בראשית הוא, הוא הרבה יותר מאשר חתן תורה, ואולי בשמחת תורה באמת, שמחים, אבל אני חושב שיש עוד משהו. בשמחת התורה, יש הבדל בין שמחת תורה של יחיד לשמחת תורה של ציבור. גם ביחס לסיום מסכת, אין הלכה לעשות סעודה בסיום מסכת. מקור הדברים מסוגיה בשבת, שאביי אומר, טיטי לי, שהייתי רואה צורבא מדרבנן, שמסיים מסכת, הייתי עושה לו יום הטבע לרבנן. מי שעשה את יום הטבע זה לא התלמיד שסיים את המסכת, זה אביי. שהוא היה ראש הישיבה, שהוא לימד את התלמיד, והיה לו שמחה גדולה שהתלמיד גמר מסכת. התלמיד, אם הוא היה אדם אמיתי שהוא גיסא מסכת, הוא יודע היטב מה הוא לא יודע. ולכן לא פשוט בכלל לעשות סעודת סיום מסכת. אבל כשעם ישראל גומר לקרוא את התורה, יש בזה שמחה מאוד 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 גדולה. שמחה מאוד גדולה. ביחס למתן תורה, כשאדם גם מקבל תורה, יש בזה דבר שהוא מחייב מאוד מכאן ואילך. לכן, השאלה שלך צריכה להישאר, ויש צדדים לכאן וצדדים לכאן, ונתפלל שנזכה לשמוח בנתינת התורה, מצד אחד, וגם נזכה לשמוח כל אחד בסיום התורה של חברו ובסיום התורה של הציבור. תודה רב. אני רוצה לפתוח בשאלה כללית על חג השבועות. אני כל השנים, אתה יודע, מאז הגן, מדברים איתי על, על חג מתן תורה. בשנים שבהם הייתי בישיבה, שמעתי ממך תפיסה קצת אחרת בנוגע לדבר הזה ש, שאנחנו מכנים אותו חג מתן תורה. אני אשמח אם uh, תביא לנו קצת את הגישה שלך בנושא הזה. מה אנחנו חוגגים בעצם בחג השבועות או בחג מתן תורה? ראשית, אני רוצה להגיד שלא קיים חג מתן תורה. בתורה שבכתב, בתורתנו הקדושה, יש חג השבועות, יש יום הביקורים, ואין אזכור בכלל של מתן תורה. גם בתפילותינו, שתקנו לנו אנשי כנסת הגדולה, אנחנו לא אומרים חג מתן תורה. כמו שאומרים, ביה לביה ומה אנחנו אומרים? ביום הביקורים הזה, ביום, בחג השבועות, לא אומרים חג מתן תורה. אנחנו אומרים זמן מתן תורתנו. החג הוא איננו חג מתן תורה. ואכן, זאת שאלה גדולה מאוד, מדוע לא קיים חג מתן תורה. מה הסיבה שלא קיים חג מתן תורה? מדוע זה רק זמן מתן תורתנו? ומדוע התורה מעלימה את זה שהתורה ניתנה לנו בחג השבועות? אם זה כל כך ברור, מה הסיבה שהתורה אינה כותבת את זה? זאת שאלה גדולה מאוד. ואיך אתה משיב עליה? אז אני קודם כל אעצים אותה. בתורתנו הקדושה, אם ניקח את פרשת אמור, יש לנו את פרשת אמור, והיה כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, וכצמת קצירה, והוותם את עומר ראשית קצירך מלכוהן, ויש פה את פרטי דיני מנחת העומר ממחרת השבת. ואז יש פרשה סתומה, כלומר תת פרשה, וספרתם לכם ממוחרת השבת, מיום אביאכם את עומר התנופה, שבע שבתות תמימות תהיינה, עד ממוחרת השבת השביעית תספרו חמישים יום. והקרבתם מנחה חדשה לאדוני, שהיא מנחת שתי הלחם מחיטים. ממושבותיכם תביאו לחם תנופה. ויש פה פירוט של הקורבנות שבאים יחד עם שתי הלחם, והוקרעתם בעצם היום הזה מקרא קודש יהיה לכם. כל מלאכת עבודה לא תעשו חוקת עולם בכל מושבותיכם, ובקוצריכם את קציר ארציכם, וכולי. אנחנו איננו מוצאים זכר למתן תורה. זכר למתן תורה. גם בפרשת פנחס, שעוסקת במקדש, קוראים ליום הזה, ביום הביכורים, בהקריבכם מנחה חדשה לאדוני בשבועותיכם, מקרא קודש יהיה לכם. כל מלאכת עבודה לא תעשו. השאלה, מדוע נעדר חג מתן תורה? אני אשאל אבל עוד שאלה שהיא שאלה הרבה יותר גדולה מהשאלה הזאת. כשאנחנו לומדים את בשורת הגאולה בספר שמות, כאשר הקדוש ברוך הוא בא למשה רבינו ומספר לו את בשורת הגאולה בסנה, מה הוא אומר לו? ויאמר <אח> עיני ראיתי את עוני עמי ישראל, וירד להצילו ולעלתו מן הארץ ההיא אל ארץ טובה ורחבהה, אל ארץ זבת חלב ודבש, אל מקום הכנעני והחיטי והאמורי והפריזי והחמיא ונוסי. ואתה לך ואשלחך בשורה של יציאה ממצרים לארץ ישראל. אני הייתי מצפה שפרשת הסנה יהיה כתוב, וירד להצלום מיד מצרים, ולתת לו את התורה, ולעלותו אל הארץ. <מתן>, מתן תורה לא נזכר בכל בשורת הגאולה ביציאת מצרים. מופיע פעם אחת לפרעה, נלחן הדרך שלושת ימים ונחוגו לי במדבר. ונזבחה להשם אלוהינו, שגם זה לא בדיוק מתן תורה, ופעם אחת מופיע, לפי דברי רש"י, בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. וזה לפי רש"י כתשובה לטענת משה, באיזה זכות בני ישראל יצאו עם מצרים. אוקיי, okay, אז, אז... אז יש לנו פה שאלה, לא אחת, שאלה מהותית על כל התורה כולה, שבשורת הגאולה אין מתן תורה, ובחג השבועות נעדר מתן תורה, והשאלה היא מדוע. אוקיי, okay, אז תן לי לראות שהבנתי אותך נכון. אתה אומר, לא רק שאין אזכור של מתן תורה בקשר לשבועות, אלא שעצם הדבר הזה שאנחנו קוראים לו מתן תורה, הוא, הוא בכלל נעדר מכל ה, התוכנית האלוהית של ספר שמות של יציאה ממצרים. כן, אף על פי שכולנו יודעים שפרשת ההתגלות בפרשת יתרו, ופרשת עשרת הדיברות, ופרשת לוחות העדות, לוחות ראשונים ולוחות שניים, הם יסודיים מאוד, והשאלה באמת, למה זה לא נמצא? אתה אומר יסודיים מאוד, אולי הם לא יסודיים מאוד? אולי לא, אז אני אסביר מדוע אני חושב שזה יסודי מאוד. אז נשמח לשמוע את התשובה. קודם כל זה יסודי מאוד, כמו שרבי עקיבא לימד אותנו, שאדם בלי תורה זה כמו דג בלי מים. ואתם יודעים שפעם אמרתי לתלמיד שלפי ירושלמי אסור להוציא דג מן המים מדין קוצר. אז אמרתי להם שאסור לצאת מבית מדרש בשבת מדין קוצר. אז אמרו לי, הרב, אסור גם להיכנס מדין זורע. אז אמרתי להם, זה מותר מדין פיקוח נפש. ברור שבלי תורה, אם לא בריתי או ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אולי אני אגיד איזה חג כן יש בו תורה. רגע, הרב, אבל... אנחנו קצת מתרחבים פה יותר אנחנו מדי. אנחנו לא מתרחבים, זה ייתן לנו מענה. בואו נשאל איזה חג כן יש בו תורה. אמנם גם הוא לא מפורש לגמרי בתורה שבכתב, אבל בוודאי בתפילה. יש בו מתן תורה ממש. זה בראש השנה. ראש השנה, שהוא יום חידוש הבריאה, כידוע יש מלכויות, זיכרונות ושופרות, וכל אחד מבין שמלכויות, זיכרונות ושופרות זה תהליך שהשיא זה שופרות. מלכויות זה המלכת השם, זיכרונות זה השגחה, אתה זוכר את כל הבריאה, את כל היקום, שום דבר לא נהדר ממך, ומה זה שופרות? שופרות זה אתה נגלית בנן כבודיך על הערכות שלך, מן השמה משמעתם את קוליך ונגלית עליהם בערפלי תואר, גם כל העולם כולו חל מפניך. מדוע בראש השנה כן יש מתן תורה? מדוע מתן תורה פתאום חזר לראש השנה? אתם שמעתם ממני על זה הרבה תורות. אחת השאלות העמוקות ביותר שיש, אם התורה כל כך חשובה, מדוע היא לא ניתנה בראשית הבריאה? ורש"י ענה על זה תשובה. מה התשובה של רש"י? שיש תהליך, והעולם נברא עם התניה. לכן אומר רש"י ברוח קודשו, יום השישי בשביל שישי בסיוון, אם מקבלים את התורה מוטב, ואם לא, אני מחזיר את העולם לתוהו ובוהו. הרמח"ל בקלח פתחי חוכמה, בפתח ל', ענה תשובה אחרת. התשובה שלו, ששבע מצוות בני נוח היו... בסיס מינימלי לקיום העולם, עד מתן תורה. אבל אנחנו ענינו תשובה אחרת, על פי כתביו הנפלאים של הרימה מפנו בעשרה מאמרות, שיש להם יסודות עמוקים מאוד במדרש, שהוא שולל את השאלה מכל וכול. אין דבר כזה בריאה בלי תורה. הקדוש ברוך הוא הסתכל באורייתא וברא עלמא. ולכן התורה הייתה בראשית הבריאה. בעקבות חטא האדם הראשון, התורה הסתלקה. מה הכוונה תורה הייתה בראשית הבריאה? מה הכוונה התורה הייתה בראשית הבריאה? היה איסורי שבת ו... <קשרות> אני אענה לך מה הכוונה. אני אענה לך, התורה הייתה בראשית הבריאה, אנחנו יודעים שיש נבואת ירמיהו בפרק ל"א. הנביא ירמיהו בפרק ל"א אומר לנו את אחד הדברים העמוקים ביותר שיש. זה פרק על הברית החדשה שתהיה לעתיד לבוא. הנה ימים באים, נאום אדוני, וחרתי את בית ישראל ואת בית יהודה. ברית חדשה. לא כברית אשר קראתי את אבותם ביום החזיקי בידם להוציאם מארץ מצרים. אשר המה הפרו את בריתי, ואנוכי בעלתי בם. זה הכוחני. חז"ל קוראים לזה כפה אמר כגיגית. נאום אדוני, כי זאת הברית אשר אחרות את בית ישראל לחיים ימיהם, נאום אדוני. נתתי את תורתי בקרבם. ועל ליבם אכתבנה, והייתי להם לאלוהים והם היו לי לעם. ולא ילמדו עוד איש את רעהו ואיש את אחיו, לאמר דעו את אדוני, כי כולם ידעו אותי למקטנם ועד גדולם. התורה זה לא בלבוש של האותיות של ספר התורה שניתן בשנת ה-40, ואפילו לא באותיות החקיקה, אלא תורה שכתובה על לוח הלב של כל פנימי ש... התורה מדברת מגרונו של האדם. לא כל אלוהים המתהלך בגן שהוא חיצוני מן האדם, שזה נאמר לאחר החטא, אלא לפני החטא, התורה, הקול האלוקי היה בתוכו של האדם, היה בפנימיותו מתוך שלמות עצמיותו של האדם. בעקבות זה שהאדם חטא, התורה ניתנה זרה לאדם. ובעקבות זה יש לנו מתן תורה שדיברנו באריכות על... הניסיון להחזיר את העולם לנקודת הראשית שהיא כנבואת ירמיהו, והסברנו מדוע הוא לא צלח בגלל שאמרו דבר עתה עמנו ונשמע. ואנחנו כולנו נמצאים בתהליך עמוק לקראת הפנמת התורה על פי נבואת אחרית הימים של הנביא ירמיהו. עכשיו, אם נחזור לשאלה העמוקה ששאלנו על חג השבועות, מדוע חג השבועות הוא יום הביקורים? שאל אותי הרב אלחנן שאלה גדולה, אני לא מבין למה התורה ניתנה במדבר. והיא שאלה עמוקה מאוד. למה התורה צריכה להינתן במדבר? הרי למה היא לא ניתנת בארץ ישראל? היום מדברים על תורת חיים, למה היא ניתנת במדבר? ועניתי לו שהתורה ניתנה במדבר על מנת שנקיים אותה בארץ ישראל. בספר מאור ושמש הוא שואל שאלה עמוקה מאוד. כתוב בפרשת בשלח, ראי בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלשתים, כי קרוב הוא. כי אמר אלוהים, פני נחם העם בראותם מלחמה ושבו מצרימה. שואל, אבל אם היו הולכים בדרך הקצרה, היינו מפסידים את מעמד הר סיני ואת קריעת ים סוף, שזה יסודות האמונה? הוא עונה, גדולה מעלת ארץ ישראל יותר ממתן תורה. התכלית זה קיום התורה בארץ ישראל. ויום הביכורים, הוא למעשה יישום התורה, ולכן הוא האופק המאוד מאוד גדול. אז אם אני אנסה רגע להסביר לך מה אני הבנתי כרגע, ואולי גם מה המאזינים הבינו את כל זאת אומרת, התחלנו, פתחנו בשאלה על חג השבועות, ואז אתה הרחבת ואמרת, בוא נרחיב את השאלה בכלל על מתן תורה, וחזרת עם זה לראש השנה ולבריאת העולם. אתה מביא פה איזו תפיסה אחרת של התורה, שהיא, מה שאמרת, היא מחוץ ללבושים. אוקיי, דיברת גם על תהליך, איפה שבועות עומד שבועות בתהליך הזה? שבועות הוא ארץ ישראל. ויסוד ארץ ישראל זה קיום תורה בארץ ישראל. ולכן התורה איננה עוסקת בנתינת תורה במדבר, אלא בקיום התורה. העומר קיים רק בארץ ישראל. שתי הלחם קיים רק בארץ ישראל. ספירת העומר קיימת רק בארץ ישראל, בזמן שיש עומר ושתי הלחם. אמנם לדעת הרמב"ם הלכות מדין ומוספים זה דאורייתא, לרוב הראשונים זה לא דאורייתא היום. ולכן ביציאת מצרים לא היה ספירת העומר. חג השבועות הוא יום החמישים של ספירת העומר. גם אם בהרבה ספרי חסידות הפכו את ספירת העומר להכנה למתן תורה, ביציאת מצרים לא היה ספירת העומר, כי לא היה לו עומר ולא שתי הלחם. אז אתה לוקח את חג השבועות למשהו אחר לגמרי. חג השבועות אתה אומר, זה החג של ארץ ישראל. לא, זה החג של ארץ ישראל במדרגת התורה שקדמה לחטא. והוכיח את זה. זה חשוב לי להבין איך אני, בתור אחד ש, שחי בעולם ובעולם הדתי, והזכרתי קודם את הגן, זה גם מה שהגננות אומרות. הגננות דברים... טועות, אבל... שהן קוראות לזה חג מתן תורה, אני מבין שהגננות טועות, לפי דבריך, אבל איך אני, איך אני עכשיו חי עם זה? אני חוזר עכשיו הביתה. והמשפחה שלי, וההורים שלי, והאחים שלי, הם כולם, ברור להם שחג השבועות הוא חג מתן תורה. ו, ו... אז שהתבוננו בתורה והבינו שחג השבועות הוא חג קיום התורה, וצריך לדעת, זה לא סתם שאין חג מתן תורה והר סיני לא קדוש, כי התורה ניתנת לנו בכל יום, כמו ההובי המתמשך באנגלית. וחג השבועות הוא קיום תורה. ניתן לכם דין מרתק שיש בהלכה. שכל גדולי האחרונים הסתבכו איתו ולא מצאו לו מענה. המשנה במסכת מנחות, בדף ס"ח עמוד ב', אם אני לא טועה, אומרת, העומר היה מתיר במדינה ושתי הלחם במקדש. אם מביא קודם לעומר פסול, ואם מביא קודם לשתי הלחם כשר. כלומר, אנחנו מדברים פה על המנחה, נכון? זאת מדברים פה על מנחה בבית המקדש, חייבים להקרב את קורבן שתי הלחם בשביל להביא מנחה מתבואה חדשה לבית המקדש. מנחות מתבואה חדשה. ויש איסור חדש ביחס לעומר. והבבלי מספר, ובספר יש בגרסה שונה, יתיב רבי טרפון וקרקש ילה. מה בין קודם לעומר לקודם לשתי הלחם? למה קודם לעומר פסול, קודם לשתי הלחם כשר, מה ההבדל? היה שם בחור צעיר, יהודה בנחמיה. אומר לו, אני לא מבין מה השאלה בכלל. קודם לעומר קיים איסור לחם וכלים וכרמל, לא תאכלו עד עצם היום הזה? לא הותר מכלו אצל אדיוט? תאמר לקודם לשתי הלחם שהותר מכללו אצל אדיוט. תסביר לנו את זה רגע בשפה פשוטה. קודם לעומר יש איסור חדש, לחם וקלי וכרמל. קודם לשתי הלחם אין איסור, יש רק שמנחת שתי הלחם תהיה חדשה. רבי טרפון שותק. יהודה בן נחמיה הצעיר שמח שהוא תקע את הזקן, השיב את הזקן, את רבי טרפון. צעבו פניו, הוא שמח. נכנס רבי עקיבא, הבר פלוגתא של רבי טרפון, שלא פחד לחלוק עליו, אבל העריץ אותו, ואומר ליהודה בניחמיה, יהודה, יהודה צעבו פניך שהשבת את הזקן, תמה אני עם תאריך ימים. אותו הפרק פרוס הפסח היה, כשעליתי לעצרת, שאלתי, יהודה בניחמיה, היכן הוא? ואמרו לי, נפטר והלך לו. ומה כל כך תפס אותך בסיפור הזה? קצת טרגי. זה טראגי. סיפור טרגי מאוד. הצד היפה זה שרבי עקיבא תובע את עלבונו של רבי טרפון, הצד הטרגי שיהודה בניחמיה מת. אבל יש המשך ואין לי תשובה על הצד הטרגי, עד כל הסיפורים הקשים אין לי תשובה עליהם. אני שייך למידת החסד, אני כהן, אני לא אוהב את הסיפורים האלה. אני לא מסתיר, הם קשים לי מאוד. אבל זה שרבי עקיבא תובע את עלבונו של רבי טרפון, זה מוצא חן בעיניי. לא רק מוצא חן בעיניי, מבחינתי, רבי עקיבא ורבי טרפון זה סמל להתנהגות של תורה בין רב לתלמיד בשיא העוצמה. שיא העוצמה של הדברים. הבנתי, יפה. לדברי רבי טרפון בש"ס בכמה מקומות, שהוא רבי עקיבא חולק עליו, ובסוף רבי טרפון מודה לו ואומר, עקיבא, כל הפורש ממך כפורש מן החיים, או בגרסה אחרת, עקיבא, כל הפורש ממך כפורש מחייו, או בגרסה אחרת, עקיבא, כל הפורש ממך כפורש מחיי עולם. אבל יש המשך. לדברי יהודה בן ביקורים שהביאם קודם לעומר. ביקורים שהביאם קודם לעומר צריך להיות כשר. כי לחם וקלי וכרמל לא תאכלו נאמר על תבואה. ואם אתה מביא ביקורים קודם לעומר... לא, ביקורים מפירות. מפירות. מ... צריך להיות כשר. והמשנה אומרת, אם מביא פסול. אז לדברי יהודה בן נחמיה. אוקיי. והרמב״ם מכריע נגד יהודה בן נחמיה. סימן ששתיקתו של רבי טרפון לא הייתה שתיקה כהודאה. אבל כולם לא מבינים למה, כי התשובה של יהודה בן נחמיה הייתה תשובה עמוקה מאוד. קודם לעומר יש איסור לאו, קודם לשתי הלחם יש רק דין ששתי הלחם יהיה חדש. כולם הסתבכו, והרמב״ם הכריע את זה, הגריז הסתבך, מי לא הסתבך עם זה? ולעניות דעתי יש לי תשובה עמוקה מאוד. לחם וקלי וכרמל לא תאכלו, עד עצם היום הזה נאמר על תבואה. על בית המקדש הוא מסמן באופן מיניאטורי את המציאות קודם החטא ויש לנו דמיון גדול בין המשכן לבין גן עדן, בישכן מלשון משכן. האדם הראשון לא, אה, ביום החולחה ממנו מות תמות והכהן הגדול אסור לו לא להיטמע למתים. פה יש כרובים ופה יש כרובים. לעט החרב המתהפכת, פה היה שני כרובים במשכן. המשכן מסמל עולם של קודם החטא. והלחם של קודם החטא היה עצים. ולכן איסור חדש במקדש הוא איסור חדש של הלחם של קודם החטא, שהוא פירות. ולכן הם הביא פסול. יש לי ראיה לזה. הגמרא עם עשרת ראש השנה בדף ט"ז אומרת, אמר רבי יהודה, הביאו לפני שתי הלחם בעצרת, כדי שיתברכו לכם פירות האילן. לכאורה, מה הקשר? שתי הלחם זה מחיטה. פירות זה עצים. אין קשר ביניהם. רש"י שם לב לזה. הוא אומר לנו רש"י, רבי יהודה לשיטתו, שעץ שאכל ממנו אדם הראשון, חיטה היה. זאת חיטה, אבל זה עץ. זאת אומרת, נכון? כי, כי... אין לנו, אבל שתי הלחם מבטא מציאות. אחרת, מה זה הביאו לפניי שתי הלחם כדי שיתברכו לכם פירות אילן? זה כמו הביאו לפניי קרמבום בעצרת שיתברכו לכם פירות אילן. מה הקשר? אומרה שעץ שאכל ממנו אדם הראשון, חיטה הייתה. קרי, שבועות מסמל את התורה שקדמה לבריאת העולם בגן עדן, לפני חטא האדם הראשון. שבועות מסמל את האופק של נבואת ירמיהו. ולכן בזוהר, במקום אחד כתוב שבלילה צריך ללמוד תורה שבעל פה, שהיא התיקון להחזיר אותנו לזה שהתורה תהיה חרוטה על לוח ליבנו. הזכרת פה את התורה שבעל פה. באמת, כשאנחנו מדברים הרבה פעמים על תורה שבעל פה, יש איזו תפיסה שרואה בתורה שבעל פה ממש המשך ישיר של תורת סיני, במובן הזה שזה ממש זה. זאת אומרת, יש מדרש מפורסם שאומר שכל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש, נאמר למשה מסיני. אדם שנכנס קצת בקוטלבת המדרש, לומד גמרא, לא כל כך ברור לו לא איך זה מסתדר. זאת אומרת, זה, זה נראה שהרבה דברים הם, הם חידוש, הם יצירה. איך אתה מסביר את המדרש הזה, איך אתה חי איתו ביום-יום? זה מדרש שאכן נאמר, השאלה מה המשמעות שניתן בסיני. יש הרבה פסקאות של הרב קוק שהתמודד עם זה בצורה מבריקה. אבל עומק העניין, לפני שנחזור למדרש, נעוץ באותה סוגיה בגמרא במנחות בדף כ"ט עמוד ב', שאומרת, בשעה שעלה משה למרום, מצאו לקדוש ברוך הוא שהיה וקושר כתרים לאותיות. אמר לו מי מעכב על ידך, אמר לו אדם אחד עתיד לקום בו, כך וכך דורות ועקיבא בן יוסף שמו, ועתיד לדרוש על כל קוץ וקוץ צילי תלים של ההלכות. מבקש משה רבנו תראה לי אותו. תנסו לחשוב, משה עולה לקבל תורה, ויש מישהו, שהשגה שלו בתורה יותר עם משה רבינו, ובשבילו הוא עושה את התגים של האותיות. מושיב אותו הקדוש ברוך הוא בבית מדרשו של רבי עקיבא, סוף שמונה עשרה שעות, ומשה לא מבין את השיעור של רבי עקיבא. תשש כוחו, עד ששואל תלמיד אחד מניין לך, עונה לו הלכה למשה מסיני. נתיישבה דעתו של משה רבינו. אמר לו, יש לך אדם כזה ואתה נותן תורה לידי? אמר לו, שתוק הכלה במחשבה לפניי. שוב, הוא שאל, תראה לי, לי את תורתו, תראה לי את שכרו, רש"י סוכן בשרו עם הסרקות של ברזל. אמר לו, זו תורה וזו שכרה? אמר לו, שתוק הכלה במחשבה לפניי. והשאלה, מה עומק הסיפור? רש"י שם אומר דבר קצת דחוק, שמשה לא הבין כי עדיין הוא לא קיבל את התורה. אבל אחרי שהוא יקבל תורה, ודאי שהוא הבין את רבי עקיבא. וזה מסתדר עם אותו מדרש שציטטת, שמה שתלמיד ותיק עתיד לחדש ניתן למשה בסיני. אבל המהר"ל ועוד גדולי עולם לא הסבירו כרש"י, ואמרו שמשה רבינו באמת לא הבין את תורתו של רבי עקיבא. אז מה, מה הוא מתיישב את דעתו שאומרים הלכה למשה מסיני? התשובה שכל תורה שבעל פה גנוזה בתורת משה. המהר"ל מסביר שלמשה היה חיבור לגופי האותיות ולא לתגים של האותיות. בניגוד לרבי עקיבא, שבדורו כבר היה השגה גם לתגים של האותיות, וכל ההשגה שאנחנו משג, משיגים זה גילוי הגנוז בתורת משה. Okay. זאת תפיסת עולם של תורה שבעל פה, שגדולי עולם נקטו בה. כמו אדמו הזקן, כמו אבצודוקן מלובלין, כמו הנציב מוולוז'ין, ואני יכול למנות עוד רבים מהם שנקטו. אז כשאנחנו אומרים גנוזה, אנחנו בעצם מתכוונים שהיא לא. זה לא ניתן בפועל. אם אני בוחר ומשקיע ועמל ומוציא את זה, זה יהיה. ואם לא, זה לא יהיה, ויש בן אדם אחד שיצא משהו אחר. זה בדיוק העניין של הגילוי. לא. אנחנו מגלים, ויש לנו חובה עמוקה מאוד, לכוון לרצון השם. אכן אנחנו נכניסים בכניסה לבית מדרש מתפללים שלא לומר על טהור טמא ועל טמא טהור, ולא על אסור מותר ולא על מותר אסור, ולא להיכשל בדבר הלכה. יסוד העניין שלנו צריך יראה מאוד גדולה, אין דבר כזה חידוש, הכל זה גילוי. אתם יודעים שבישיבה תמיד אני אומר, אם תבואו בלילה ובבוקר תראו שעל כל החידושים בישיבה מישהו כתב בתוש זהוב, מחק את החידושים וכתב גילויים, תדעו שזה אני. ולזכותם של תלמידי הישיבה, בפורים הגעתי לשולחן שלי וראיתי ששמו מדבקות על כל הספרים שלי, גילויים, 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 ונהניתי מאוד. וזה דברי הרמק, שסוד ההיעלם הוא הגילוי, וסוד הגילוי הוא ההיעלים. ומי שחושב שלחכמי תורה שבעל פה הם יכולים לעשות מה שהם רוצים, הוא לא מבין. הם צריכים לכוון לגילוי רצון השם בעולם. ולכן הוראה, אדם צריך להיות ירא הוראה מאוד מאוד מאוד. בסדר, אבל, אבל כן חשוב להעמיד את התפיסה הזאת אל מול תפיסות אה, אחרות, ש, שרואות באמת בתורה שבעל פה, כולה ממש חלק מה, מהשרשרת של סיני ממש. אז כל, אני אענה לך. כל זה. פיפ של הלכה הוא ממש, ממש משם. כן. חשוב להעמיד, להעמיד את זה במקום, במקום הראוי לו את האמירה הזאת שלך. צריך לדעת שכל יסודה של תורה שבעל פה, יש בה חידוש שיונק מן העבר. ולכן אני חלוק על התפיסות שחושבות שתורה שבעל פה זה יצירת אדם בלבד. אני שותף לאמירה מדויקת מאוד של מרן הרב קוק, שמופיעה באורות התורה, תורת האדם היא גם היא תורת השם. זה רבי עקיבא שנמצא בפרגודו של הקדוש ברוך הוא, זה רבי עקיבא שיוצא את נשמתו באחד. ועליו דרשו חז"ל, וכל עיקר ראתה עינו, מה שנגלה לרב עקיבא וחבריו, לא נגלה למשה רבינו. חג השבועות הוא לא היסטוריה של אותו יום של מתן תורה, אלא הוא יום מעמד הר סיני, היום של המשך אותו מעמד הר סיני. אחרי כל הדברים שאמרת עכשיו, הרב, יש ערך מיוחד בלימוד תורה דווקא בשבועות? אם אמרת שאנחנו לומדים תורה שבעל פה כדי לשוב אל התורה שלפני החטא, כמו שכינית את זה, אז... לא נשמע לי דווקא, לא, מדבריך לא, לא הבנתי שדווקא בש, בערב שבועות זה, זה זמן מיוחד לכך. יש ערך אדיר. כתוב במדרש, שבליל מתן תורה, ערבה עליהם שנתם כשנת העצרת. זה פשוטו של מקרא. כשהקדוש ברוך הוא מתגלה מה כתוב, ביום השלישי ביותר מקרא, וקולות ורקים וקולו, ונת וקולו, כבד אליהר, וקול שופר חזק מאוד, ויוצא משה את העם לקראת האלוהים מן המחנה. זה לא תוספות ולא מדרש, זה פשט התורה, הם ישנו. ומשה רבנו אומר, בואו בואו בואו, צאו מהר מהר מהר. אומר המגן אברהם, בליל שבועות אנחנו מתקנים את אותה שינה. שואל רב צודק כהן מלובלין, הוא אומר, לא כתוב בשום מקום שיש טרוניה על עם ישראל שישנו. להפך, כתוב, ערבה עליהם שנתן. דבר חיובי בסך הכל בעצם. אומר רב צודק כהן מלובלין, במתן תורה זה היה קבלת תורה, ולכן זה היה צריך להיות מתוך שינה. מתעוררים ומקבלים תורה. ובליל שבועות יסוד העניין הוא תורה שבעל פה, והתיקון זה לא סתם תיקון, כי זה סוד חג השבועות, שבליל שבועות איננו ישנים, אלא אנחנו מגלים את דבר השם, אנחנו שותפים. וחוזרים לאותה התקשרות לתורה הפנימית שנמצאת על לוח ליבו של האדם. תודה רבה, רב ראם. שנזכה בעזרת השם באמת, שנוכל להתקשר לתורה כל אחד ואחד, ועם ישראל, ונוכל להאיר את כל העולם בתורה, כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים. אמן. חג שמח לך ולכל המאזינים. האזנתם עכשיו לפרק בהקשיבה, הסכת מבית ישיבת עתניאל. את הפרק הזה, ואת יתר התכנים של הישיבה, תוכלו למצוא בכל סימוני ההסכתיים הפולריים. נהניתם? נשמח שתספרו לנו לחברים ובני משפחה, או שתרשמו לערוץ ודרגו אותנו. יש לכם שאלה שאתם רוצים לשאול את הרב רן? אתם יכולים לפנות אלינו דרך קבוצת הוואטסאפ של הסכתי עתניאל. קישור אליה מופיע בתיאור של הפרק. אתם יכולים, האמת, לפנות גם ישירות אליי. המספר שלי גם מופיע בתיאור. תודה לצוות על ההפקה שמוליק סמואל. תודה רבה לרב ראם ותודה לכם המאזינים שמצדיקים את הקיום שלנו. שיהיה לכם המשך יום נהדר.